אני גם תרחיק קצת. עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה. אז הפשט הפשוט זה השיעור שלנו שהוא ארוך, אנחנו לא פוחדים מזה. אבל יותר עמוק מזה, וממש להתחדש לתוך כדי השיעור, שגם אם יש רעיונות מוסריים ועילאיים, שלוקח זמן עד שהם מתממשים, לפי הקצב הטבעי של ההתפתחות של העולם, כמו סוגיית העבדות, אנחנו לא פוחדים מזה. יש לנו את הסבלנות ואת היכולת להכיל תפיסת עולם מורכבת שיש דברים אוטופיים, אידאיים, שראוי שיהיו, אבל באמת לוקח זמן עד שהם יכולים להופיע על ידינו ומתוכן. זה ממש מתחדר לי עם השיעור החיים הזה, שזה יפה. זה גם קשור לעם הנצחים. טוב, בסדר, אז באמת מתוך הכללים נרד אל הפרטים ונראה. תראו, באמת מאוד קל לבסס את מה שאמרנו מתוך הדינים של עבד עברי הכתובים בתורה. זה הכי קל לבסס מה שאמרנו. למה? כי אתה רואה שבעצם הדינים של עבד עברי בתורה, במילים אחרות, מה הם כונסים? את ביטולה של העבדות, בעצם. כי העבדות של עבד עברי זה בעצם מעין שכיר לשש שנים. ככה, פסוקים, כתוב. כי משנה שכר שכיר עבדך, שש שנים. כן? אין בין עבד בעולם העתיק לבין עבד עברי שום דבר אלא שיתוף השם. לפי התורה עבד עברי, זה שכיר לתקופה ארוכה. ההבדל היחידי בינו לבין בן חורין שעובד, זה רק לעניין האם יכול לחזור בו בחצי היום. פועל רגיל יכול לחזור בו בחצי היום. כן? מההתחייבות? עבד עברי לא יכול לחזור בו בתוך תקופת השכירות הזאת של שש שנים. ואגב, גם זה לא מדויק. כי גם עבד עברי, אם הוא פודה את עצמו בכסף שהוא חייב, ביחס לשנים שנותרו, אז הוא משתחרר. אם יש לו את הכסף, הוא משתחרר. כן? ולא סתם התורה פותחת את הפרשייה בספר שמות. כי תקנה עבד עברי, שש שנים יעבוד, בשביל יצא לחופש חינם. הוא בעצם לא עבד בכלל. כן? הוא עובד אצלך. למה? כי אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, בית עבדים. עבדי הם ולא עבדים לעבדים. אחרי שש שנים הוא אומר, אהבתי את אדוני, רוצעים לו את האוזן ליד הדלת. הופכים אותו לבעל מום. למה? לפי התורה זה מום להיות עבד. זה מעין כפירה באדון עולם, שאנחנו עבדים אליו, ולא עבדים לעבדים, לא עבדים לאדונים. ולכן באמת, דיני עבד עברי לא יכולים ללמד אותנו על יחס התורה לעבדות. נכון? לעבדות האוניברסלית. אנחנו צריכים להסתכל לעבד כנעני, כן? כי עבד עברי זה קשור למוסר הפנימי שצריך להיות בתוך עם ישראל, שאין מצב באמת של עבדים. צריך להסתכל על העבדות האוניברסלית, זו שיש עבד כנעני, מה שנקרא עבד נוכרי, ומשם לראות מה יחס התורה לסיפור הזה. נוצר מצב יותר שיהודי, יש מצב, של מי? יהודי, עבד שיהודי. טוב, זה משהו אחר. זה לא היהודי, זה בגלל שהגוי יוצר את זה, או כי יש כיבוש עם הרומאים, או כי יש איזשהו חוב ואין לו ברירה, זה או למות מרעב, או שהוא מפקיר את עצמו, דברים כאלה, אבל זה לא שיש בתורה, בתורה אין ציוויים בזה. יש עניין שיש עבד עברי, שיהודי לוקח, ויש עבד כנעני. זה מסתדר עם הציור הזה של התהליך הזה. אז ודאי שאתה מבין בעצמך שזה מצב לא ראוי. מה שאמרנו, שכנען ראוי לזה, וודאי לא שם. ודאי שזה לא ראוי שיהודי יהיה עבד של גוי, וודאי לא מתחיל, לפי מה שאמרנו. אז באמת, כדי לראות את יחס התורה לעבדות, צריך לראות את הדינים של עבד כנעני. עבד עברי זה בעצם כמו שכיר, ברוב ככל העניינים, זה לא... אז צריך לראות עבד כנעני. אם כי,
צריך להגיד שגם עבד עברי יש שם משהו מאוד חשוב, כי עצם זה שאומרים שמוסרית לא ראוי שיהיה עבד אמיתי בתוך החברה הישראלית, סימן שלפי התורה זה לא מצב ראוי, זה לא המצב התקין של חיים. אם עם ישראל בעצם הוא מודל של חיים, אז לא ראוי שיהיה מציאות של עבדות בתוך האומה הישראלית, כן? עבדות אמיתית, כמו עבדות כנענית, מה שנהוג בעולם. וזה כשלעצמו מלמד אותך מה ראוי שיהיה. אז גם עבד עברי מלמד משהו על איך חברה צריכה להיות בנויה, חברה אוטופית, חברה שלמה. אבל מכל מקום, אנחנו רוצים לראות בעיקר את הנושא של עבד כנעני. אז באמת, פרשת משפטים עוסקת בעניין הזה של עבד כנעני. יש, בוא נגיד, בערך שלוש, אולי קצת יותר, ציוויים עיקריים לגבי עבד כנעני. להלן, תסתכלו מקור מספר 9. אומרת התורה ככה: וכי יכה איש את עבדו, וכי יכה איש את עבדו או את עמתו בשבט ומת תחת ידו, נקום ינקם. אך אם יום או יומיים יעמוד, לא יוקם, כי כספו. וכי יכה איש את עין עבדו, את עין עמתו, ושיחתה לחופשי ישלחנו תחת עינו. ואם שן עבדו או שן עמתו יפיל, החופשי ישלחנו תחת שינו. אם עבד יגח השור, שור מועד, או עמה, כסף 30 שקלים ייתן לאדונה והשור יסכן. עוד ציווי, זה בספר דברים. מקור 10, לא תסגיר עבד אל אדוניו, אשר ינצל אליך מעם אדוניו, אינך ישב בקרבך, במקום אשר יבחר באחת שעריך, בטוב לו, לא תוננו. אתה לא מחזיר אותו לעבדות. אם הוא ברח, יש סיבה לכך כנראה, אתה לא מחזיר אותו למציאות האיש של העבד. כן? אז זה ככה ציוויים ככה מאוד עיקריים. ואנחנו נראה פחות או יותר ציווי ציווי, וננסה קצת להעמיק ולראות מה המשמעויות בכל דבר ודבר. אז בואו נראה קודם כל דין של מכה איש את עבדו, כן? וכי יכה איש את עבדו, זה הדין הראשון, או את עמתו בשבט, ומת תחת ידו, נקום ינקם. אך אם יום יומם יעמוד, לא קם כספו. בפשט מה הכוונה? אדון, כן, איש עברי, מכה עבד כנעני, בשבט, שזה סוג של מקל כנראה, והוא מת, נקום ינקם. מה זה נקום ינקם? זה אומר עונש מוות לבעלים, לאדון. יש מדרש על זה, מחילתא דרבי ישמעאל כתוב, נקום ינקם זו מיתה. וגם בהלכות רוצח ברמב"ם, מקור מספר 11, בהתחלה, שימו לב, כל הורג נפש אדם מישראל עובר בלא תעשה, שנאמר לו תרצח, ואם רצח בזדון מפנדים מיתתו בסייף, שנאמר נקום ינקם. מפי השמוע למדו שזו מיתת סייף. אותו פסוק שמשמש ללימוד דין מוות בסייף לרוצח יהודי, משמש ללמד מקור לאדון שרצח את עבדו הכנעני. דין מוות, בדיוק אותו דבר. כן? משמע שאדם שרצח יהודי, במובן מסוים, שווה לאדון שרצח את עבדו. ושתיהם דינה מוות. וכאן יש איזשהו הבדל שצריך להתייחס אליו. מה אומרת התורה? תלוי. אם הוא מת תוך 24 שעות מהכאה של האדון, נכון, מת תחת ידו, הכוונה בתוך אותו יום, אז הורגים את האדון כרוצח. אבל אם יום יומיים העבד חי ואחר כך הוא מת, אז לא הורגים את האדון. כן? וזה באמת דבר שצריך עיון וצריך הבנה. למה יש את ההבדל הזה? כן? אנחנו יודעים שמי שמכה בן חורין, מי שעבד, יהודי מכה יהודי, מי שמכה בן חורין, מה ההלכה? חובשים אותו, אומרת הגמרא, עד שיתרפא, או אם חלילה ימות, אז הורגים את הרוצח. אבל יש איזשהו הבדל. שאדם שיקה את חברו, בן חורין, אפילו אם ימות אחרי שנה,
ואנחנו נראה שזה מהמכה היא שמעולם לא הבריאה, יארגו את המכה כרוצח. אבל אם אדון מכה את עבדו בשבט, אז כאן יש איזושהי הבחנה, כאילו יש כולה, שרק אם זה באותו יום, אז הורגים את האדון כרוצח, אבל אם יעמוד יום יום ואחר כך, אז לא הורגים אותו. ממה נובע החילוק הזה? האם זה נובע מהקלה בערכו של העבד, או אולי אחרת? אז זו באמת שאלה מתבקשת בפסוק הזה. ופה צריך לשים לב. מה מכשיר ההכאה בכל מקום? כשאומרים שאדם מכה את חברו, מה כתוב בתורה? במה הוא הכה אותו? אבן. באבן או באגרוף. וחז"ל אומרים אבן או באגרוף, זה דברים שמסוגלים למיתה. זה הכאה חזקה שהיא יכולה להמית. אבל כשמדברים על אדם שמכה את עבדו, מה התורה אומרת? במה הוא הכה אותו? שבט. בשבט. וצריך להבין למה התורה עשתה הבחנה. דברים יפים, נראיתי את זה ברב סמת. למה לגבי עבד אומרים שהוא הכה אותו בשבט, ולגבי דין רוצח כתוב שהוא הכה אותו באבן או באגרוף? למה יש את ההבחנה הזאת? וצריך לומר כך, כך אומר דבר יפה. אומר, מה ההבדל? ההבדל הוא מאוד פשוט לנו. שבט בחז"ל, ובלשון התורה, זה לא מכשיר הריגה. אלא זה מכשיר שבא לחנך. להעמיד את הצד השני על מקומו שימלא את תפקידו. כי אומרים שבט גם על ילדים, נכון? כתוב במשלי, כן? אל תמנע מנער מוסר, הילדים שלך. אתה בשבט תקנו. כי תקנו בשבט לא ימות. הוא לא ימות מזה, אל תדאג. אבל נפשו משאול תציל. תחזיר אותו לדרך הישר, נכון? כי יעשה ראשי, כי יעשה רב את בנו, השם אלוקיך מייעשה ריק. כן? מתקעה בשבט, שזה בעצם המכשיר המקובל בתפיסת העולם ובאופי הנשמות של רוב ההיסטוריה, בוא נגיד עד לפני 100 שנה, שעוד השתמשו בשיטה החינוכית הזאת, כי זה מה שהתאים לילדים, לנוער ובכלל. השיטה הזאת של הקעה הייתה שיטה שעובדת. למה הנפש של האנשים הייתה כזאת שהיה עירה, כן? ואיך אומרים, שתי סתירות, הילד חוזר לתלם. היום תן לילד שתי סתירות, הוא יחזיר לך. אז זה הבדל, אנחנו מכירים את זה כבר. כן? חוסך שבטו, שונא בנו. שבט זה מכשיר מחנך באטמוספירה התרבותית של רוב ההיסטוריה בעצם. לכן בכל העולם, בבתי ספר גם, תמיד המורה, כמה מכות עם שבט, שזה או מקל דק או רצועה, גם בחז"ל. כן, וכמה כאלה, והעסק מסתדר. נכון? זה היה השיטה החינוכית. כן? וכאן באמת אומר דבר יפה. שהכאה של עבד בשבט, דבר שהיה מאוד מקובל, בדיוק כשם שהיה מקובל, להכות ילד בשבט. היה מצבים, כמו שילד לא עושה את התפקיד שלו, אז נותן לו איזה כמה, ומתיישר. מה, כדי כך שהוא עומד מזה? לא, אז רגע, תכף תראה. תכף תראה את, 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 את מה קרה פה. כן, אבל באופן בסיסי העניין של שבט. אז אומר, באותו דבר עבד, לפעמים עבד היה מחליט ש... איך אומרים? אילו בקשתה עבד ברומא, אז אתה לא מעז לסטות ימין ושמאל. נכון? כי אם אתה תסטה, אתה תמצא עצמך בתור אקווריום של דגי פירנה, או איך שלא קוראים לזה, של דגים טורפים. אבל אם אתה עבד אצל יהודי, אז זה משהו אחר לגמרי. זה משהו מוסרי, זה זכויות, זה הכל. כן? אז מה הכלי כדי ליצור גם? בסוף אמרנו עבדים, יש להם איזשהו אופי שהם יכולים גם כן להשתלט על האדונים. אז מה? אז זה כמו ילד בבית, בעצם, אותו רעיון. לפעמים כדי ליישר אותו, נותן לו איזה אחת. כן? כי הוא צריך להבין שהוא עבד ואתה אדון. עכשיו הוא התפקיד שלו בבית, זה בית, יש לו זכויות, אבל הוא עכשיו בא, וגם מעניק לבית. וזה דבר מאוד טבעי, מאוד מקובל ומאוד הגיוני. שוב, בעולם שככה חינך. גם ילדים וגם עבדים. כדי שכל אחד ימלא את תפקידו ברמה הכי פשוטה. אבל מה קורה כשאדון מכה את עבדו בשבט, לא כדי להעמיד אותו על תפקידו ועל מקומו, אלא בצורה אכזרית?
שהוא מרשה לעצמו להתאכזר. כן? זה משהו שהוא כבר מעבר למה שהתורה דיברה. כמו אצל ילדים. איך אומרת, אומרים לו לגבי הילדים חז"ל, לא יקנו מכה אכזרית. אותו דבר בדיוק אומרים על עבדים. לא יקנו מכה אכזרית. ואם מכה אותו מכה אכזרית משהו, זה משהו שזה משהו כבר מעבר למה שצריך, והעומדן של זה אומרת התורה, זה אם הוא מת באותו יום או לא. אם הוא מת באותו יום, סימן שאתה כל כך התאכזרת במכות, שגמרת עליו. גמרת עליו. איפה עובר הגבול? אז האם באמת המוות נוצר כתוצאה מההכה באופן ישיר, או שאולי גם הצטרפו דברים נוספים, לא יודע מה, שגרמו לזה שהוא מת אחרי יום, יומיים, חודש או שנה. וזה שונה מאדם שהכה את חברו באבן או באגרוף. כי אדם שהכה את חברו באבן או באגרוף, זה מכה שיש בה כדי להמית. כן? מדובר כנראה לא באגרוף לכתף. כוונה, אגרוף לפרצוף, למוח, משהו ללב. זה לא סתם אגרוף. הכאה של מיטה, זה נחשב, נקרא בתורה, הכאה באבן או באגרוף. הכאה של מיטה, אז ודאי שלא נמדלת לא ביום ולא ביומיים. גם אחרי שנה. כי כשלעצמה, הכאה של מיטה. כן? זה שהוא לא מת עכשיו, אולי הוא מת עוד שנה, הכאה הייתה הכאה של מיטה. ולכן ודאי שחייב גם אחרי שנה. אחי הוא יומיים, זה התורה אומרת. יום יומיים זה מה המכה שהוא הביא? אז כאן יש את ההבחנה שלו, שאני לא מבין גדול בדבר הזה, כן? אבל היום יומיים, מה המטרה של זה? זה בא לברר האם הייתה כאן איזושהי התאכזרות שיצרה את המוות, ואז זה מעבר למה שהתורה דיברה? או שמה, הוא נתן את המכות איכשהו הבין שצריך להיות, ויכול להיות שהוא לא חשב על זה שזה יוביל למיטה. זה המשמעות כאילו של מעבר ליום, המשמעות היא שהוא לא חשב על זה שזה כאילו יגיע לזה, ואז זה כבר זה דין של שוגג. כן? ודאי שהוא באמת אחרי יומיים, רגע שנייה, אז הוא הגזים. ודאי. אבל איפה אני שם את הגבול, שאני אומר, זה כבר בוודאות, אכזריות כזאת היא שקטלה והיא פרצה את כל הטעם הטוב, את כל היושר הבסיסי. אז איפה אני חותך את זה? אז אומר, אני חותך את זה בהכרה כזו שהיא בעצמה הרגה. למרות ששבת בדרך כלל בכלל לא הורג. אם אתה רוצה, אתה יכול לקרוא לו גם לבן שלו. ודאי שזה יכול לקרות לו. ואז הוא ידון אותו כאחד שרצח את הבן שלו. מה שהתורה דיברה זה מכנו באבן או באגרוף. בוא נראה כמה מקורות על זה שם. אומר שהיא... הנה, בוא נראה. אתה רוצה שהיא יקה את הבן שלו בזה ואחרי יומיים ימות? משבת, ואחרי יומיים ימות? נו. לבן שלו זה לא יקרה, איך זה קורה? אני לא בטוח לגבי זה, צריך לבדוק את זה. התורה דיברה אבן או אגרוף, מכה שיש בה כדי להמית. אני לא בטוח שבשבת זה לא יהיה אותו דין גם עם הבן. צריך לבדוק את זה. בוא שנייה נראה משהו ברמב״ם. הרמב״ם אומר ככה, תראו מקור מספר 12. יראה לי שהמכה את עבדו בסכין וסייף או באבן ואגרוף. כמו מכה בן חורין. וכיוצא בהן ועמדו למיטה ומת, אינו בדין יום או יומיים. הנה. אלא אפילו מת אחרי שנה. העבד שלו נהרג עליו. לכך נאמר בשבט, שלא נתנה לו תורה רשות להכותו, אלא בשבט ומכה לו רצועה. זה דין חינוך. וכיוצא בהן, לא הקיית רציחה. אבל אם הוא הכה אותו בדברים שהם ממיתים, אז אתה רואה כבר את הכוונה שלו, למה הוא הכה אותו, ואז זה בדיוק כמו אדם שהכה בן חורין בדברים האלה. כלומר, הדין של אדם שהתכוון להרוג את עבדו, לתת לו מכה של מוות, שווה לגמרי לדין שהאדם שרצח בן חורין. במילים אחרות, זה מה שיוצא. התורה כאילו רשמה פושלת, היא רמזה לנו על הכוונה. כן, רמזה, היום או יומיים, כאילו, ושבט, רמזה על הכוונה, שמה שלגיטימי זה רק שבט, זה כמו הכרה של ילד. זה לגיטימי, והיום או יומיים זה אמור להיות איזשהו קריטריון, האם התאכזרת, ואולי הייתה גם כוונה של מוות גם בהכרה הזאת, שגם זה יכול לקרות, או לא. זה בא לברר את זה. לא כל זה דווקא שבט, גם רצועה, מכה, כוונה. כן, כן, כל הדברים שאין בהם מכת מוות. רגע, אם שבט הוא בא ועשה בכוונה גם להרוג אותו.
אז יכול שיעמדו אותו אם ככה רואים וככה מוכח, אז הנה חינם, נתנו לו איזה נבוט בראש, אז זה לא שבט שהתורה דיברה כנראה, נכון? עכשיו בואו תראו עוד ראייה לדבר הזה, תראו איזה יופי. מה קורה שאדם הורג עבד כנעני של חברו בשבי? גם שם יש את הדין של יום או יומיים? לא. תראו איזה יופי. כתוב, אומר הרמב״ם במקור 13, מה בין עבדו לעבד אחרים שעבדו יש לו רשות להקותו? זה מכה חינוכית. אבל המכה עבד שאינו שלו אפילו מת אחרי כמה ימים מחמת המכה הוא יבקעו כדי להמית, הרי זה נהרג עליו כשאר בן חורין. כי אם אתה מכה עבד של מישהו אחר זה ודאי לא עניין חינוכי, אתה מתאכזר אליו, ואז אפילו אם זה יהיה עם שבט אז אתה יהרגו אותך אפילו אחרי שנה. תראו איזה יופי. כל מה שהתורה השאירה את המינימום של המינימום של הלגיטימי, זה משהו חינוכי לגמרי. משהו שאין בו סכנה ושאין בו אכזריות. משהו כזה שרק עוזר לו לעשות את תפקידו. ממש רואים את זה ברמב"ם. אתה רואה דרך המצווה הזאת שאין הדין של האבן שונה באופן עקרוני מבין חורים. החיים שלא קלים יותר בערכם. עבד כנעני, גוי. כן? איך אומר הרמב״ם שם בהלכה יוד, זה לא שמתי לכם. אחד ההורג את ישראל, הוא ההורג עבד כנעני, הרי זה נהרג עליו. ואם הרג בשגגה גולה לעיר מקלט. גם אם הרג בשגגה עבד כנעני, גולה לעיר מקלט. הרמב״ם באותה הלכה מכניס. איפה זה כתוב בתורה בפירוש? מכה איש ומת, מות יומת. מה דורש? דורש את המחילתא. מדרש הלכה לספר שמות, אף עבדו ושפחתו בכלל. אתה רואה שמבחינת התורה גם עבד הוא איש. יש לו צלם אלוקים, אתה לא בעל בית על הנשמה שלו. כן? מבחינת הנשמה שלו, הוא בדיוק כמו בן חורין. ואתה צריך לקחת את זה בחשבון, כשאתה לוקח עבד כנעני. זה לא נפלא, למה זה נפלא? כי מה אומרים דיני העמים? על אדון שהרג את עבדו, מה זה, מה הם אומרים? הם לא אומרים על זה שום דבר, כי הם חושבים שזה לגיטימי, כמו שציירנו, לאותו סנטור ש... כמו שאני יכול להרג את הסוס ואת החמור שלי, אני יכול להרג גם את העבד שלי, אני לא מבין בכלל מה הבעיה. אגב, מה קורה במשפט העמים? בוא נראה הקבלה. אדם הרג את העבד של חבר שלו. אמרנו לפי התורה, אם הוא מת, לא משנה, אפילו מכת שבט, אחרי שנה הורגים אותך כרוצח. רק את העבד כנעני של חבר שלך. מה העמים חושבים על זה? אז יש כאן איזו דוגמה שראיתי. אצל החיטים, העם החיטי, היה חוק, כנראה זה היה נכון בעוד מקומות, היה תעריף. אם הרגת עבד של מישהו אחר, אתה משלם לו פי שתיים, פעמיים על הראש, פעמיים על הראש שלו. כן? שאלו פעמיים. אז אם הרגת אותו בכוונה, אם הרגת לו את העבד בלי כוונה, ראש אחד. ואיך מתייחסים לעבד? כן, ממון. ואז הרגת אותו, תשלם לו על זה. אין פה דינים של הורג אדם, או נטלת נשמה, מה זה נשמה? זה בהמה. לפי תפיסת עולם. אבל היהדות, התורה, היא אחת דינו, למות, כרוצח, יוצא למלוקים. כן, ואותו דבר, טוב, זה, יש כל מיני סיפורים, בקטתי פה, יש אחד, הקיסר הנוצרי קונסטנטינוס, אחד מהנוצרים הראשונים, אם אני לא טועה, באימפריה הרומאית שהפכה לנוצרית, הראשון, נכון? באזור 150, 200 לספירה, אז רומא נהייתה נוצרית. אז הקיסר קונסטנטינוס, הוא יצר חקיקה שבאה להגן על אדונים שהלקו את העבדים שלהם עד מוות, שלא יהיה אפשר לעשות לאדונים כלום. הלקו אותם עד מוות, ממש הפוך מהתורה. כן? בסדר? אז על הרקע הזה, באמת אפשר להבין את המהפכה הרוחנית המוסרית שהתורה באה לחולל בעולם כשהיא הופיעה. ובאמת עמדה, באמת אמרה שעבד הוא קניין כספו של האדון, נכון. מה שקנה עבד קנה רבו, נכון.
אבל זה רק בעלות, מה שנקרא, משפטית, ממונית. אבל אין לך בעלות על גופו, ואין לך בעלות על נשמתו. הפוך, מצד נשמתו הוא בן חורין בדיוק כמו יהודי. הלאה. בואו נעבור למצווה השנייה שראינו בעניין עבד כנעני. אז מה ראינו? וכי יכה איש את עין עבדו, את עין אמתו, ושיחתה לחופשי ישלחנו תחת עינו, ואם שן עבדו שן אמתו יפיל, לחופשי ישלחנו תחת שינו. זה כבר צעד נוסף פנימה לעומק המוסר. לא רק הנשמה של העבד היא לא שלך, אתה לא בעל בית עליה, גם על גופו ואיבריו הם לא שלך. אסור לך לפגוע מהם. גם הגוף שלו הוא שלו. עבודתו שלך, אבל גופו לא. עד כדי כך שאפילו תפגע בו באיבר אחד, הוא כבר לא יהיה עבד. Okay. מדהים. זה לא נתפס בעולם ההוא. וכן, חז"ל עובדים שיש 24 ראשי איברים, שכשהמכה שם מופיע זה לא חוזר. זה כבר נזק תמידי, אז זה מה שמוציא את העבד לחופשי. כן, זה הגמרא בקידושין. מדברת על 24 ראשי איברים, שאם שם אתה פגעת, אז זה. ואגב, שימו לב, שדין המטיל מום באחד מ-24 איברים של עבד כנעני יותר חמור ממכה את חברו. יהודי. כי אדם שמכה יהודי, מה הוא עושה? שלם לו על הנזק. אבל אדם שמכה עבד כנעני, אז הוא מאבד את הכל. והעבד הכנעני פתאום, כאילו לא צריך להיות עבד, זה לא יומן. יוצא לחופשי, זהו, כבר לא עבד יותר. זהו. כן, אם אתה לא ראוי להחזיק את המציאות הזאת, שיש לה תפקיד בעולם, בצורה מוסרית וראויה, אז עדיף שהעבד הזה ישתחרר, למרות שאולי הוא יעשה נזק, לפי אופיו. אבל התורה מעדיפה את זה, מאשר להפוך את העבדות למשהו לא מוסרי. למשהו אכזרי, זה לא מקובל על התורה. עד כדי כך. אתה פוגע בו בזה, אתה משחרר את העבד. כן? זה ממש ככה, מאוד מאוד חזק הדבר הזה. ואני אקריא לכם פה קצת ציטוטים על העניין הזה ברשותכם. מה היה איך העולם העתיק התייחס לגוף? קודם דיברנו על הנשמה, נכון? הגוף זה עוד יותר גרוע, במובן מסוים. תראו דוגמאות, ממש זה מזעזע, תתכוננו. איך התייחסו לגוף של העבדים בעולם העתיק? עד כמה התורה באה לפעול, ממש כנגד יצר הרע. ממש מה שאמרנו. ברמב"ם שמה, הכוונה השנייה, לרומם את הרתיעה האכזרית הזאת, במה שהעולם יכול להכיל, אני אקריא לכם. אני מקריא לכם מתוך ספר שנקרא קדמוניות ההלכה, מאת שמואל רובינשטיין. אני אקריא לכם את אותם משפטים קשים. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אומר ככה, קודם כל הוא מצטט בגמרא בקידושין. 24 ראשי איברים שבאדם, כן, עליהם יוצאים לחופשי, ראשי אצבעות, ידיים ורגליים וראשי אוזניים וראש החותם וראש הגבייה, כלומר האיבר המין וראשי ידיים שבאישה וכל כל מיני דברים, וכולם עבד יצא בהם לחירות. רבי אומר אף הסירות, בן עזאי אומר אף הלשון. אז הוא אומר ככה, נורא מאוד היה מצב עבדים בימים הקדמונים. העבד היה ככלי חפץ ביד קונה ולעשות בו כחפצו, לעבוד בו בפרך יום ולילה ולהשתמש בו כל מיני תשמישי גנאי. היה בידו הרשות להכותו בלי חבל על כל דבר פשע כלשהו ולעשות בו מומים באברי גופו בלי כל צפיית עונש. לתכלית רצויה לאדוניו היו מסמים את עיניו. לפעמים מעברים את העבדים. הירודוטוס מספר, הירודוטוס הוא אבי ההיסטוריה. ההיסטוריון היווני הכי דגול שהוא חי בסך הכל 100-200 שנה אחרי חורבן בית ראשון, נחשב אבי ההיסטוריה. אז הוא מתאר שהסקיטים, אתה יודע מי אלה, היו מעברים את כל מי ששבו בשבי, במלחמות, למה? בשביל מלאכת עשיית החמאה. נראה שכשעשו את החמאה פעם,
אז כש... לא יודע, כשרואים, אז היה קשה להשיג תפוקה טובה, אולי זה מפריע עם העיניים, לא יודע. אז היו מעברים אותם, כדי שיצליחו לעשות יותר חמאה. סתם, מעברים בני אדם. ותכליות כאלה מרובות, עד שניקור העיניים היה לסמל העבדות. וזה אנחנו יודעים מהתנך, נכון? ולזה לשבועי מלחמה, ניקרו את עיניהם, סתם, להיות עבדות. סתם, הביטוי שאתה עבד, זה קודם כל שאתה לא רואה. לוקחים לך את מאור העיניים, זה התחיל ככה. כן? ככה אתה נכנס לזה. אז היהדות אמרה, ככה אתה יוצא מזה. בדיוק הפוך. אמרה תורה כנגד יצר הרע. ובייחוד עשו כן למלכים ושרי הצבא השבויים להיות נקם ושעבוד. ואז הוא מביא בתור דוגמה את ניקור עיני שמשון, על ידי הפלישתים. וזה דברי נחש העמוני אל אנשי יבש גלעד. בזאת אחרות לכם, בנקור לכם כל עין ימין. לאמור כאשר תהיו לי כעבדים שבויי מלחמה, וזה שעיוו את עיני צדקיהו על ידי נבוכדנצר. כן, וכולי, ויש כל מיני פסוקים בדבר הזה. מדבר על קיצוץ אצבעות הידיים והרגליים, שעשו בשבויי מלחמה, להיות שיעבוד ועבדו. וזה כל המלכים של אצל אדוני בזק. ש-70 מלכים בעונות ידיהם ורגליהם מפוצצים כן היו אוכלים תחת שולחנו. ועוד אצל הרומיים יספר סנקה, איזה היסטוריון, כי על שבירת כלי קטן נקצצו ידי העבד או הומת. קציצת אוזני העבדים זה היה מצוי ממש. לחתוך את האוזניים. חוקי חמורבי נאמר אם העבד יקה בן חורין על הלחי, אוזנו תקוצץ. היו מסרסים את העבדים. כן? למה? שלא תפריע להם מחשבת אישות בעבודתם, כי יש גם שפחות בבית. קיצור, דברים איומים ונוראים. אם למשל האדון עשה איזה פשע והסתבך עם השלטונות, והוא פחד שהעבד ילשין, אז הוא היה מוריד לו את הלשון, כדי שלא אוכל לדבר. דברים שכתובים בספרים. בקיצור, נגד כל זה יצאה התורה להרים את הערך האמיתי של גופו של העבד, אם זה דרך מוות ודרך ראשי איברים, וזה ממש מחאה גלויה כנגד העיוות הזה וכן הלאה, דברים ברורים. ואיזה עוד מצווה ראינו שמה? כן, אז זה גם. אחרי זה יותר מדי, אבל גם שם, מה רואים? ששור מועד שהרג עבד, אז השור נסכל. בדיוק כמו, כמו יהודי, כמו שור מועד שהרג אדם, השור נסכל. כי זה בעצם אותו דבר. תלה פה נשמה בצלם אלוקים, מה זה משנה אם הוא עבד נוכרי או יהודי בן חורין? השור יסכל, כן? זה גם כן מבטא את הדבר הזה, ובכלל לא תצליר עבד אליו לאדונך, זה בכלל. אל מול עולם עתיק, שסחר העבדים היה הדבר הכי ראוי באותה מציאות, אז עבד בורח אליך, אסור לך אפילו להחזיר אותו, עד רבה, אתה נותן לו לשבת, ואתה לא מנה אותו, ואתה לא מערבב אותו, ולא לא, לא יודע מה עושה לו. הפוך, אתה עוזר לו, אם הוא ברח אליך מארץ אחר. אתה צריך לעזור לו. זה אחד דבר מדהים. קיצור, זה... ככה פחות או יותר קצת להסתכל דרך המצוות, לראות איך התורה שותלת את כל ההיבט המוסרי, וזה כשלעצמו מכשיר את המבט על העבדות כמציאות שהיא כולה בצלם אלוקים, לקראת מציאות עתידית שבעולם יתואר וגם היא תסיים את תפקידה, ואז עד רבה, הכל יחזור אל הקדושה והשוויון, והכל יהיה באמת בטהרה גדולה, וגם העבדות תבוטל, והעולם יכיר בזה בצורה אמיתית וכן הלאה. השלב האחרון של הלימוד שלנו הגענו אליו בסייעתא דשמיא, אני רואה שיש לכם עוד קצת כוח, שזה עבדות בעולם המודרני. האם יש עבדות בעולם המודרני? מה אתם אומרים? יש, רואים? יש. איפה יש? בהסוואה. בהסוואה. לתרבות. אתה אומר גזענות, אתה אומר תרבות, איזה תרבות? נוקים לנו לסך, של? של התמכרויות שונות ואחרות.
אומר התמכרויות. כן. אז באמת, בואו נדבר קצת על עבדות מודרנית. פה אני הורדתי איזה כמה מאמרים. אני אזכור את כל מה שהראיתי בעל פה, אני צריך להיות איזה גאון, אז אני קצת אקרא לכם מבפנים. אה? אמרתי, עובדי קבלן. עובדי קבלן, תן, תכף נראה, זה גם נכון במובן מסוים. אז במאה ה-20, בואו נתחיל ככה, במאה ה-20 הופיעו שני משטרי רשע עצומים. שהם? מצד אחד ברית המועצות של סטלין, פשיזם, סוציאליזם, מצד שני, גרמניה הנאצית. ממש שני משטרים של רשע, שהם היו ממש בתי עבדים. ממש החזירו את העולם אחורה, במובן הזה של העבדות. ממש בצורה חזרית מאוד. העבידו אנשים, כל אחד בסגנונו ובשיטתו הוא. ממש החזירו את העבדות בהיקפים עצומים. כפי מידת הרשעות שבהם. אבל ברוך השם השלטונות האלה מאחוריהם. שאלה מה קורה ממש היום. אז באמת, העבדות לכאורה היא מחוץ לשיח הציבורי, היא כאילו מחוץ לקונצנזוס, כי זה כאילו ברור שזה לא לגיטימי, אבל כנראה שהעבדות בימינו היא מוסווית ומוכבית. והשאלה הגדולה היא, באמת, איפה היא נמצאת? מי מסתיר אותה קודם כל? כל מיני בעלי אינטרס. זה יכול להיות גורמים כלכליים מאוד חזקים, שלטונות, שקשרים עם חברות עשירות בקטע של כלכלי ושל פיתוח של כל מיני דברים שנוח להם ליצור מציאות של עבדים ומסווים את זה במכבסות מילים, קוראים לזה בכל מיני שמות אחרים. מה עם הסודנים שאומרים שכאילו הומניות וזה במצבי של עבדות כזאת? אז כן, אנחנו ניתן עכשיו את כל הדוגמאות, לפחות מה שראיתי במאמרים. רק סתם אני אומר, מה הסיבות לכך שהעבדות כאילו עדיין ישנה, עד באופן מוסווה? אז יש כל מיני סיבות שנותנים למה העבדות כאילו חוזרת במובנים הרבה יותר עדינים כמובן, כן? אבל למה עדיין? סיבה אחת שראיתי, מדברים על הגידול הדרמטי באוכלוסייה. כן, החל מהחצי השני של המאה ה-20, כבר מ-1950 והלאה, יש גידול עצום באוכלוסייה. של העולם, מה שיוצר מצב שלאנשים אין תעסוקה, ובעצם נוצר כוח עבודה עצום שהוא זול, הוא צמל לחיים נורמליים, ואיך אומרים? בעלי ההון והחברות הגדולות מנצלים את זה, ומעסיקים אותם בתנאים של עבדות, ממש של שיעבוד, כן? תכף נדגים את זה, כן, למשל, סין, הם הקורבנות הכי חדשים, הכי קלים לתפיסה. אז אומרים, העבדים המודרניים הם העניים והפגיעים ביותר, נשים, ילדים, מיעוטים, קבוצות שוליים תרבותיות, מאגרים. ויש אפילו מקומות שמעבידים אסירים בבתי כלא בכל מיני צורות. אז המאמר אומר ככה, צורה קיצונית קצת. העבדים המודרניים נמצאים אפילו במטבח ובארון הבגדים שלנו. כולנו נהנים במידה זו או אחרת ממוצריה. עבדים בפקיסטן הורגים לנו שטיחים בעבודת יד. אומרים איזה שטיח יפה, עבודת יד, מה? זה חודשים להרוג דבר כזה. עבודת יד, טוב, נראה ש... באים הקריבים הם מגדלים סוכר, באפריקה קקאו. במזרח הרחוק מייצרים את נעלי הספורט שאנחנו נועלים, כן, קוריאה, סין, קטנטרון. בעוד הם תופרים לנו בגדים, והרשימה עוד ארוכה. ולא רוצה להזכיר פה דברים הזויים אחרים. תעשיות המין, השם ישמור, זה שם בפיליפינים ובתאילנד. אז זה הסקירה אומרת ככה. אני אתן עכשיו את הסוגים של גילוי העבדות שרואים היום. גם אני חושב על זה עכשיו, שיכול להיות שבסוף העבדות חוזרת בכל מיני צורות, זה קשור למה שהרב. כאב על זה שזה יתבטל באופן קיצוני בלי חשיבה עמוקה על ההדרגתיות שצריכה להיות ואז ממנה זה גם כן חוזר בכל מיני צדדים כי העולם לא באמת נטהר מזה זה היה רק נכון, צודק, זה איזושהי התרגשות של מהפכה כן, ערכי החופש והשוויון שצמחו בעולם בעקבות המהפכה הצרפתית זה מלחמת האזרחים שינו את פני העולם בבת אחת
אבל בעצם העולם לא באמת נטהר מזה. אתה רואה את זה בכל העולם. הרב צדק שבאמת יש מקום שהדברים קורים באופן הדרגתי. ולא באופן. אתה רואה את זה כאילו שאין אחרי התקדמות, שיש להם כוחות או מסיב. כן, נכון. אבל אתה רואה שבפועל העולם שותק אל מול כל מיני גילוי עמוד שהם באמת קיימים. אתה רואה שהעולם לא באמת ניתר מזה. אז בואו אני אקריא פה, יש לי פה איזה כמה, כל מיני סוגים. יש עבדות קלאסית, זה הסוג הראשון. בעולם המודרני, היום, עבדות קלאסית, זה קיים רק במדינות בודדות. סודן, למשל, חיילים ומיליציות משעבדים את האוכלוסייה בכל מיני צורות, מעבדים אותם. וממש זה עוד באמת כבר כמעט לא קיים. ממש מדינות פה ושם זה משהו נדיר. זה ממש עבדות קלאסית של פעם. אבל יש עבדות חוב. הכוונה למשכון עצמי כנגד הלוואה, שבמסגרת העניין הזה מוטל על החייב משטר עבודה כפוי לתקופה לא מוגבלת. עד שהחוב יסולק. אבל מה הבעיה? הבעיה היא כזאת. לרוב החוב כל הזמן גדל. למה? שכן החייב נאלץ לקנות את כל צרכיו אצל בעל החוב במחירים מופקעים. ואז כל הזמן החוב שלו גדל. ואז הוא מוצא את זה משועבד כל הזמן. ולא יכול להשתחרר מזה. למה? בגלל שהוא נקלע למצוקה ונאלץ לקחת איזושהי הלוואה מבעל חוב. במדינות שנוהגים לעשות את זה. אז הנה אני אקריא לכם. עבדות חוב קיימת בקרב מיליוני איכרים בהודו ובפקיסטן. הנקלעים למצוקה עקב אובדן יבול או מחלה. אז בעלי ההון מנצלים את זה. מלווים להם, בתמורה לזה הם עובדים אצלם. ובעלי ההון יוצרים מצב שהם לעולם לא ישתחררו מהחוב. ואז הם פשוט עבדים. בלי תנאים, עובדים בתת תנאים. אז זה מיליונים. אם כאן דוגמה, ואיזושהי אישה, קוראים אותה דבאסי, אומרת, כותבת המאמר, היא אם לחמישה ילדים, מתגוררת באזור כפרי בהודו. בעלה חלה בדלקת ריאות, ובהיעדר אמצעים פנתה לאדון סינג לסיוע ברכישת תרופות לבעלה. בתמורה להלוואה, התחייבו בני המשפחה לעבד את אדמותיו. אב המשפחה מת כעבור כמה חודשים. ההתחייבות עברה לאשתו. כבר שנתיים דבאסי עובדת, אבל חובה דווקא תפח. מכל מיני סיבות מתוחכמות. מה שמבטיח ששיעבודו ינוצח במשך כל חייה ויעבור לילדיה. וכל זה כאילו על פי החוק. כן? זה עבדות חוק. בארצות באמת. לא כל כך מפותחות, שלא עוקפות את החוסר המוסריות של זה. זה לא יקרה פה בדרך כלל דבר. עבדות נשים. נשים נסחרות, דבר שהכי מדובר, לאו דווקא שזה הכי רבה קורבנות, אבל זה מאוד מדובר. נשים נסחרות, בעיקר בתאילנד, בפיליפינים, זה ממש רעה חולה. אז אומרים שבעוד שדרום תאילנד הייתה שם מודרניזציה, אבל צפון המדינה, שהוא חקלאי ברובו, התרושש בשל מחירי האורז הנמוכים שנקבעו בידי הממשלה. כתוצאה, הורים עניים מוכרים את בנותיהן בתאילנד תמורת הלוואה. והחוזה שנחתם משחרר אותן, מתי? את הבנות שלהן? כשהחוב משולם. במלוא העבודה. המגייסים מבטיחים להם עבודה בבתי חרושת, אבל בסוף הן משועבדות בבתי חרושת. נוראי. אגב, כותבים פה, החוב שלהן מורכב מסכום קנייתן, הריבית עליו, הוצאות מחייתן. כן? זה סך ההלוואה נחשב. מה שמנציח את השיעבוד. רק שמפסיקות להניב רווחי עתק, או כשבדיקות אדם הראות שחלו באיידס, חובן נפרע והן משוחררות. אגב, כ-3,000 נשים מגיעים לארץ כל שנה, במסגרת העניין הזה. השם ישמור, עבדות ילדים, היום, שכיחה מאוד באסיה, באפריקה ודרום אמריקה. בריו דה ז'נרו בברזיל,
חיים מאות אלפי ילדים, מאות אלפי ילדים, ברחובות בהזנחה, מצוקה ורעה. ומספרים בו גם כל מיני, איזה אחד קוראים לו אנטוניו, כל מיני סיפורים אישיים. קיצור, לא יכולים לעזוב את מחנות העבודה שהם נמצאים בהם, עובדים בתנאים תת-אנושיים, מבטיחים להם מלא כסף, בסוף לא נותנים להם כלום, והם משוחררים או כשהם מתים, או כשהם נהיים חולים מאוד, וזהו. אז זה עבדות ילדים. יש עבודת כפייה. עבודת כפייה זה משהו יותר פחות שכיח, זה עבדות בידי ממשלות כאלה ואחרות, אוקיי? שזה מטילות עבודות ציבוריות על כל מיני חלקים באוכלוסייה. למשל, מביאים דוגמה, הממשל הצבאי בבורמה. הוא משעבד באופן קבוע חלק מהאוכלוסייה לתקופות לא מוגדרות. מביאים שם מקרים מזעזעים בתקשורת, שחיילים השתמשו באוכלוסייה לגילוי מוקשים, או רצחו אותם. יש עוד משהו נקרא עבודה חוזית, עבדות חוזית. הוא אומר, מה זה עבדות חוזית? זה החל כצורת שיעבוד במאה ה-19, ב-1800 ומשהו, כאשר בעקבות ביטול העבדות באמריקה וכל התהליך שאמרנו, החליפו את העבדים באמריקה בעובדים חוזיים מאסיה. הביאו מאסיה המון אנשים, כאילו עובדים לפי חוזה. הם לא נחשבו בתחילה לעבדים, ומשך החוזה שלהם מוגבל למספר שנים, אבל חוקרים שבדקו את התנאים שלהם הגיעו למסקנה שזה עבדות מוסווית. כן? מפתים, קבלנים מגיעים לכל מיני ארצות נכשלות בעשייה שאין להם, לא סוגרים את היום, עוני עצום. מפתים אותם לבוא לכל מיני ארצות, באמריקה, באירופה. ואז שהם מגיעים, הם מגיעים שגם מה שהבטיחו להם היה שקר. הבטיחו להם מלא כסף ותנאים. בסוף בפועל נותנים להם כלום. שכרם אפס. ואז הם גוררים חובות עם ריביות. האנשים האלה נותרים מבודדים. הם לא יכולים לעזר בשלטונות כי הם לא מכירים את השפה. קיצור, משהו מאוד בעייתי. כתוב שם שבברזיל משועבדים בדרך הזאת כ-70, רבים מבין כ-70 מיליוני חסרי האדמות והמובטלים במטעים, במכרות, בקריטת עצים וביצור, ובייצור פחם ועץ. רבים מבין כ-70 מיליוני חסרי אדמות וכו'. כן, ברזיל שם כנראה, שם חמור עם האחרים שביטלו אותה ב-1880, ממש גם הם אלה שהכי הרבה עושים את זה היום. בקיצור, זה ככה קצת נתונים לגבי כל העניין הזה. ופה זה תלוי במדיניות של השלטון בכל מקום ומקום. ככל שהוא יותר מוסרי, אז הוא עוקף את כל הדברים האלה, והוא מחפש את זה והוא מנסה לעצור את זה. ככל שזה לא מעניין אותו, אז זה קורה יותר. פשוט מאוד. השלב הבאמת האחרון פה קשור לעבדות מודרנית מסוג אחר. וזה מה שאמרת פה. התרבות המערבית הביאה לפתחי החברה המודרנית עבדות מסוג אחר לגמרי. שבמובן מסוים היא עולה בחומרתה או לפחות משתווה לעבדות כלפי האחר, שהייתה כל ההיסטוריה. הלא היא העבדות של האדם לעצמו. זו עבדות מאוד חמורה. אז בואו נעשה את זה קליל, נתחיל משיר. אדם החזר את הגיטרה. יש פה שיר של ברי סחרוף. ברוך. אני משמע לכם. שנקרא עבדים, וזה זכה להיות מקור אצלנו. מקור מספר 15. זה ממש שיר יפה. זה קשור לדברים ידועים. אני לא מכיר את השם. מי מהם? זה מוכר. כן, זה מוכר. בעל מכיר. יש לו גם בעל מכיר. גם גמות. זה לך שאני אשיר. על נהר אספירין ישבנו. אספירין זה בעצם להקל על כאבי ראש, נכון?
וכל הזמן צריכים להרגיע את הכאב שיש לנו, אנחנו מחוברים לזה כבר. במקומות המוכרים לא שומעים, לא רואים, כאילו אנחנו אוויר, בעצם כאילו לא חיים באמת. עוד מעט ייגמר הסרט, בקרוב המציאות, אנחנו חיים בעצם בסרט, לא חיים באמת. התמונה מטושטשת והצליל לא ברור, כי כולנו עבדים, אפילו שיש לנו כזה כאילו, כאילו יש לנו הכל, פותחים פה גדול ומחכים לעונג הבא. אז זה בעצם העובדה שהחברה מכורה לתענוגות. הגעת לזה? אז בוא נשמע כבר עם המוזיקה. אבל זה השיעה פה. יופי, נגמר. מצוין. בוא, שים לנו קצת יותר שם. אבל תראה למצלמה גם, מאיפה אתה משמיע את זה. במקומות המוכרים משה בבו לא שומעים, לא רואים כי אנחנו אוהבים עוד מעט תיגמר הסרט לא מסתכל לא באתי לבוא. אני אמצא לימוד, רגע. כל הפוסק. רגע, למיתרים. מכולנו עבדים אפילו שיש לנו כזה פותחים פה גדול ומחכה עונג הבא כולנו מכורים של מישהו. אולי זה המדיה, אולי זה התקשורת. למנה הבאה. או למנה הבאה של הרגוש. בסרט הבא או בקליפ הבא. או בפרסומת הבאה או בקנייה הבאה. זה המון דברים, תראה, אתה רואה משהו נכון. הנה, חלומות אהבה יפו. חלומות אהבה יפים, זה הכל לבחירה. גם אנחנו תלויים בפתקי החלפה. אז מה נעשה עם הכעס הזה? מה יהיה עם הקנאה? כולם רוצים להיות חושבים, אבל שאלת השאלות ממה רוצים להיות חופשיים? כל כך נגיע על הלב. תפיסת החופש בתרבות המערבית. זה מראה כאילו הקנאה זה משהו שלילי. עכשיו בוא נקרא את הרב יעקב אריאל, יהיה מובן. הירוש לשיר. בוא, שיעור היום יצא מעמד, שירים. צריך תמיד לחפש שירים. אז עונה הרב אריאל, מקור 14. אין הדברים מתייחסים רק לעבדות הקדומה, הם רלוונטיים יותר דווקא בעבדות המודרנית. זו המתיימרת להיות חופשית ובת חורים כביכול. מי שמקבל על עצמו את מרותו של השם משוחרר ממילא מכל הלחצים הסביבתיים הגורמים לאדם להשתעבד לאופנות חשיבה והתנהגות המתפשטות בעולם חדשים לבקרים, שאתה חייב לקנות וחייב לשדרג וחייב להוסיף, אחרת אתה לא שמח, אתה לא אין, אתה לא בעניין, אתה משועבד של, של השדרוג, של החידוש. אם לא, אז אתה לא שמח. מי שהפקיר את עצמו
כאן הולך לתקוף חזק. מי שהפקיר את עצמו לכל רוח מצויה, כלומר של תרבות משתנה, של אופנה, של ריגוש, שתדפנו כאהבת נפשו, שכן היום רעיון כזה באופנה ומחר התנהגות אחרת באופנה. עבד עבדים הוא בנפשו לשגעונותיהם ותהפוכותיהם של פרסומאים, אופנאים ומעצבי דעת קהל למיניהם. הוספתי כאן, תעיד על כך בין היתר תעשיית הפרסומות הגורפת בכלי התקשורת השונים מאות מיליונים של שקלים מדי שנה. האם מקרית היא האופנה של הגיל באוזן? הרב אריה פה מפתיע, נכנס ממש לעניין. האם מקרית היא האופנה של הגיל באוזן? האם אין היא מזכירה את הרציעה? יפה, לא? מה ליפה? את המום הנפשי של התמכרות לכל שיגעון וכל טירוף, והכבל, כלומר הצמיד ברגל, כן, קורא לזה כבל, צמיד ברגל, האם אינו בא לציין את כבליו של האסיר, זה השבוי ביד יצריו ובידי יצריהם של ספסרי בילוי ובידור, המדיה, המוצצים כעלוקה את זמנו וכספו של הנופל ברשתם, וכתוב את הקעקע. האם אינה מזכירה את המזימה הנאצית להפוך בני אדם לסוסי עבודה? גם עבד השם אינו נחשב למשועבד אם הוא נבחר לתפקידו בגלל היותו מתאים לכך, הוא חייב לשאת באחריות. נכון, אינו רשאי להפסיק את עבודתו. הוא אמנם בעל בחירה, אבל הוא להחליט שאינו רוצה להיחשב בעל אחריות ולא לעבוד השם. הוא עלול לפרוק מעל עצמו את עול השליחות שהוטלה עליו. זאת אומרת, הוא מדבר על זה של אדם ניתנה בחירה אם לעבוד את השם או לא. אין טעם לקפות עליו להישאר בתפקידו בניגוד לרצונו, אדם שלא רוצה להבין את, את נשמתו ולעבוד עם המחויבות הזאת. אולם אז רק, לא רק מעבודתו התפטר, אלא מעצם אישיותו. אדם שעוזב את הנשמה, מעצם בגרותו ואחריותו. לא אדם הוא אלא יצור שפן, נכי נפש ובעל מום, עבד ביצעה ותאבותיו, עבד נפש כזה יכול לבוא אל נושא אחריות ולהטריז בפני, מה העבודה הזאת לכם? מה זה מצוות, זה? מה עם ערך החופש? אני רוצה להיות חופשי, לזרום. זה מה שהוא שואל, מה העבודה הזאת לכם? מה זה כל המחויבויות האלה שלקחתי למצלכם? תרגיעו, תנו ליהנות. הריסון, העידון, השאיפה להתעלות רוחנית, עבודה היא בעיני הולך בטל זה. שאינו אל העבד נרצה לנחותו הנפשית. אך טיפוץ כזה יהיה תמיד עבד. גם כשיצא פיזית מעבודתו, תמיד יתגעגע לבצלים ולשומים, שאכל חינם כעבד בבית אדוני. נחזיר אותנו למצרים. לא היה שם, לא היה נגאל. העבודה הזאת לכם. זכרנו. הוא תמיד יתרפס בפני מי שיחשבו בעיניו לגדולים ורבים ממנו. בתור אדם מנוון יעדיף תרבות מיובד על פני יצירה מקורית, הוא יעדיף כל זול על פני דבר בעל ערך, כל גס ומגושם על פני תרבותי ומעודן, כי עבד הוא, אילו היה שם לא היה נגאל. למי שאוזנו קרויה לשמוע את דבר השם, שנעליו ברגליו והוא דרוך ומוכן לגאול ולהיגאל, להתקדם ולקדם, הוא בן החורין האמיתי, אינך בן החורין, אלא מי שעוסק בתורה. יש כאן עוד ציטוט מהרב קוק, מקור מספר 16, נקרא את זה בזריזות. ההבדל שבין העבד ובין החירון איננו רק הבדל מעמדי, שהאחד הוא משועבד והשני בלתי משועבד. אנו יכולים למצוא עבד משכיל שרוחו הוא מלא חירות, ולהפך בן חורין שרוחו הוא רוח של עבד. החירות הצביונית המהותית היא אותה רוח הניסית באדם, וכן העם בכלל מתרומם על ידה להיות נאמן לעצמית הפנימית שלו, לתכונה הנפשית של צלם אלוקים אשר בקרבו. בתכונה כזאת אפשר לו להרגיש את חיים בתור חיים מגמתים שהם שווים את ערכם. מה שאין כן בבעל הרוח של העבדות, שלעולם אין תוכן חיי והרגשתו מעורים בתכונתו הנפשית העצמית, כי במשהו יפה וטוב אצל האחר, תמיד הוא מסתכל החוצה. השולט עליו איזו שליטה שהיא. אז הוא כאילו משועבד אליו, בין שהיא רשמית, בין שהיא מוסרית, במה שאחר מוצא שהוא יפה וטוב, אז אני משועבד לזה שיהיה לי גם את היופי הזה ואת הטוב הזה. אחרת אני מרגיש שאני לא שווה.
עוד מזכיר את דברי נתן שירנסקי, נכון, מכירים? שאמר לו שופט שם בברית המועצות, שדן אותו לעבודות כפייה. אז הוא אמר לו, אתה חושב שאתה עומד לשעבד אותי, אבל בעצם אתה משועבד היותר גדול מבין שנינו, כי אתה עושה מה שהכתיבו לך לומר, כן, וכן הלאה. ככה, דברים ידועים. כן, ויש פה גם את הכוזרי, כן, זה דברים ידועים, נכון? אתם מכירים את הכוזרי הזה. צריך לקרוא אותו. נקרא ואז נגיד את איזה נקודה פה. מכירים את הכוזרי, נכון? לא. אז נקרא. מקור מספר 18, אמר הכוזרי, נהרתיך אוהב חירות. ושבתי וראיתי אותך כעת, מבקש להוסיף עליו עבדותך. מצד החובות שתתחייב בהם כשתדעו בארץ ישראל, מצוות שאין אתה חייב בהם במקומנו פה. כן, אומר לו, מה, אתה רוצה לעלות בארץ ישראל? מה, ואז אתה כאילו רוצה להתחייב בעוד מצוות? מה, לא מספיק לכל החובות עד עכשיו? מה, אתה לא בן חורין כאילו? אתה רוצה עוד חובות, עוד מצוות בארץ ישראל? אמר החבר, אין אני מבקש כי אם את החירות מן השעבוד לרבים, אשר איני רוצה כלל למצוא חן בעיניהם. כך יפה. ואילו השתדלתי בזה כל ימי חיי, לא הייתי מגיע לכך. ואילו הגעתי לכך, לא היה דבר מעין לי תועלת. כוונתי לשיעבוד לבני אדם ולבקשה למצוא חן בעיניהם. מבקש אני לי את השיעבוד לאחד, אשר בתורך מעט אפשר למצוא חן בעיניו, דבר המועיל בעולם הזה ובעולם הבא. כוונתי למציאת חן בעיני האלוק ההתברך, כי השיעבוד לא יהיה החירות, והקנייה לא יהיה הכבוד האמיתי. מצלצל לי פה עכשיו באמת המקרה הטרגי של דודו טופז כביטוי לעולם של מדיה, לעולם של מפורסמים, שמשעבדים בעצם את כל הערך העצמי שלהם למה שהם מצליחים להיות מפורסמים יותר ומצחיקים יותר, וכל ערכם העצמי נגזר ממה שהם יותר מכובדים, יותר מפורסמים, יותר שווים. כלומר, הם בעצם כבולים בידי הציבור. זה בעצם אנשי הבידור ואנשי המדיה, כל הסדרות הם משועבדים לציבור. כן, ככה הם בחרו, זה הערך שלהם, שכאילו יש להם עוד כבוד, עוד פרסום. ואז שברגע אחד הכל ניטל ממנו, וחושדים אותו בפלילים, הוא מרגיש שכל ערכו העצמי כבר איננו שווה, ואין טעם לחיים. כי בעצם הרבים כבר לא מעריכים אותו. אז הוא נוטל את חיים. הוא באמת מאוד מבטא. מצב שהרבה אנשים נמצאים בו, שהם משועבדים, כל ערכם יונק ממה שהם משועבדים לרבים. וכאן באמת זה מזכיר לנו את מה שחז"ל אומרים. במשנה, זה כל כך פשוט, אבל זה כל כך עמוק. מקור 19, כן? אמר רבי יהושע בן לוי, בכל יום ויום בת קול יוצאת מהר חורב ומחרזת ואומרת, אוי להם לבריות מלבונה של תורה, שכל מי שאינו עוסק בתורה נקרא נזוף, שנאמר על נזם זהב באף חזיר, אישה יפה ושרת טעם. ואומר להלוכות מעשה אלוקים אמא והמכתב מכתב אלוקים הוא חרות על הלוכות, אל תקריא חרות אלא חירות, שאין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתלמוד תורה. כל מי שעוסק בתורה תדיר הרי זה מתעלה, כולי. אתה אומר, זה כל כך פשוט כאילו, אבל זה כל כך לא פשוט. אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. שתי משפטים על זה. מה צריך להגיד על זה? למה אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה? זה קשור לדוגמה שהמשנה הביאה לפני זה. נזם זהב באף חזיר, אישה יפה שרת טעם. מה הבעיה עם נזם זהב באף חזיר, אישה יפה שרת טעם? מה הבעיה? נו, למה מישהו מושלם? בסדר. אז הוא חזיר, אבל יש לו נזם זהב. אז בוא תסתכל על החצי כוס המלאה. יפה, אישה יפה שרת טעם, בסדר, היא שרת טעם, לפחות היא יפה. בסדר, מה, יש מישהו לא חסר? מה כל כך בעייתי בדבר הזה? ניגודים גדולים מאוד. הניגודים, כן. שיש אי התאמה בין החוץ לבין הפנים. אי התאמה, בעיני חז"ל, זה מעורר גועל. זה דבר שאסור שיהיה. חזיר מצד עצמו, בסדר, בריאה שהשם ברא לנו, אז מה עם הבוץ כל היום?
בריאה של השם ברא. מה? אין לנו משהו עקרוני נגדו חוץ מזה שלא אוכלים אותו. אבל כשהוא שם נזם זהב על אף, אז הניגוד סורם כל כך שאי אפשר לראות את זה. מפלש את זה בבוץ. אתה יודע מה, אישה יפה שרתה? אישה שרתה, בסדר, לא זכתה לעבוד על המידות. מה לעשות? כולם מושלמים? ציבור מורכב, צדקים, אלוהים רשעים. יפה, שויה. אבל שהיא יפה, אבל שרתה, אי אפשר לקבל את זה. הניגוד הזה לא מאפשר לך לחיות עם זה בשלוות נפש. יותר מדי צורם. הניגודיות, כאילו. וזה העיקרון של המשנה, לכן היא מביאה את הדוגמה הזאת. כי מה המשנה בעצם רוצה להגיד? מתי חופש אמיתי נוצר? מתי חירות אמיתית נוצרת? כשיש התאמה בין ההופעה החיצונית שלי, ההתנהגות החיצונית שלי, לבין העולם הפנימי שיש בתוכי. אם יש התאמה וההתנהגות שלי מבטאות את כל מה שיש בפנים, זה נקרא חופש. אבל אם ההתנהגות שלי לא מתיימרת להביא בחשבון את מה שיש בי בפנימיותי, אז זה הדבר הכי נוראי שיש. ואם באדם יש נשמה, אז חופש משמעות הדבר שאני חושף את הנשמה במהלך החיים. וככל שאני אחשוף את חלקי נשמה, אז אני יוצא לחופשי. כי אני מוציא לחופשי את כל החלקים שיש בי, כל כוחות הטוב, המוסר והיושר. אבל אם אני משועבד לרבים, לפרסומות, למדיה, לקצב השדרוגים של החיים, ואם אני משועבד ליצרים החיצוניים שאומרים לי, עזוב אותך תהליכים, תהנה מכל דבר הכי הרבה עכשיו, אז אני משועבד לסיפוקים מיידיים, אז ממילא אני לא חי לפי תכונתי האמיתית, אני חי לפי תכונתי החיצונית. ואז ממילא אני עבד לתכונתי החיצונית, שזה יצריי. אבל אני לא משחרר כי הוא זה את עולמי הפנימי. זה עולם של שאיפות ומוסר ואידיאלים ומשמעויות וערכים ומחויבויות. כן? אז זה בדיוק העבדות. אני רוצה שבשם החופש אדם אומר, אני רוצה לעשות ככל העולם רוחי. זה מה שמתאים לי. אני חופשי. זה השיעבוד הגדול ביותר. כשהוא אומר את זה, הוא לא מתכוון אני רוצה להוציא את כל... כל חלקי חיי הפנימיים. הוא מתכוון, אני מעדיף לחיות את חיי בצורה כזו שאני עונק הכי הרבה מכל מה שהוא חיצוני לי. כלומר, כאן ועכשיו. אבל הוא לא מבין את זה ביטוי שום דבר ממה שהוא באמת, מהעולם הפנימי שלו. אז הוא בעצם לא חופשי בכלל, לפי העיקרון הזה. לכן, חז"ל אומרים במשנה, אנחנו בן חורר למי שעוסק בתורה, מתוך הנחה ואמונה, שזה החופש האמיתי. עכשיו, מה הבעיה? כל כך עצוב לראות איזה תהום פעורה בין החופש לפי חז"ל לבין החופש בתרבות המערבית. שבתרבות המערבית חופש שווה החופש לעשות ככל העולה על רוחי, לממש את עצמי במקסימום בקיומיות והנאות, ואז אני יותר חופשי כשאני כזה. לעומת החופש של חז"ל, שזה כמו שתיארנו, שזה לבטא את הדחף למשמעות, הדחף הנשמתי, ולהשתמש בו בחיים. אז אני משוחרר. החברה ידעה להגדיר את החופש כערך עליון. ידעה להגדיר את המימוש העצמי כערך עליון. אבל היא שכחה להגדיר מי הוא העצמי. מי הוא האדם. זה יפה שהיא אמרה שמימוש עצמי זה העיקר. אנחנו בעד. השאלה, מי הוא העצמי? מי הוא האדם? אם האדם זה בהמה עם שכל, האדם זה נשמה, צלם אלוקים, זה עולם של משמעויות וערכים ומוסר. אז הגדירו חופש, זה טוב חופש. השאלה, את מה מנסים לממש פה? וזה מה שיוצר אותך כעבד או כחופשי. והיום, ותכף נקרא משהו מאוד נוקב ממש לקראת סיום, בדבר הזה, ממש אנחנו קרובים פה כמה דקות, הנוער החילוני היום, חלק ממנו, חי לחלוטין בתוך הבועה הזאת של החופש החיצוני הזה, ועל פניו עושים כל מה שרוצים, כל מה שבא להם, הורים מאפשרים את הכל, הורים נותנים להם כל מה שהם רוצים, והם עושים כל מה שהם רוצים, כל הפורות הקדושות נשחטו, אבל התוצאה היא שהנוער נהיה יותר ויותר מתוסכל.
יותר ויותר אומלל ממה שלא עוזרים לו להבין שחלק מהחופש זה לחפש עולם ערכי ולבטא אותו. לחפש עולם מוסרי אמיתי ולבטא אותו. הנוער היום מתוסכל יותר מתמיד, תמיד אני מזכיר את זה, שבעולם המערבי יש 14% אנשים לוקחים תרופות נגד דיכאון. מדברים על זה שנת 2020, זה יגיע כנראה למחלה מספר 2 בשכיחותה. כי האדם המערבי הוא אדם שיש לו הכל, שפע, הכל יש לו. אבל בפועל אין לו כלום, כי הוא איבד את השאיפה למשמעות, כלומר לחופש אמיתי, לשחרר את העולם הערכי מן הפנים אל החוץ, לכן בפועל אין לו כלום. מסתובב כמו פורפרה, יונק ריגוש מפה וריגוש משם, באותו רגע זה סי, וכשזה עובר, הוא חוזר לעצבות הבסיסית של החיים המערביים, וזה דברים שמדברים עליהם גם לאו דווקא אנשים דתיים, וזה מאוד חשוב להפנים את זה, תכף נקרא משהו בדבר הזה, שמי שמסתובב כנער, אני אומר במיוחד, ברשות הרבים, יכול להרגיש ממש מעפן. כשהוא רואה את הנוער, נגיד, הקרוי חילוני שהולך למקיפים וזה, יכול להרגיש מעפן, כי הוא רואה אותה על הפתוחים, עושים מה שהם רוצים, חוגגים, לא משנה, שבת, יום חול, פאבים, דיסקוטקים, בנים, בנות, הכל חופשי. לא בנדר מישיבה תיכונית, מסתכל לפעמים בקנאה. וואלה, אני משועבד פה עכשיו לכל העניין הזה, כל הלימוד, כל ה... ואתה אומר, יאללה, מה, איך הם חיים ככה, איזה שמחה, איזה זה, איזה כיף. אבל האמת היא שבעומק זה לא נכון בכלל. ואחרי כל השמחה החיצונית הזאת, מסתתר ייאוש מאוד גדול. זה לא מקרי שהאלימות עלתה בקרב הנוער החילוני המערבי בעשרות השנים האחרונות במאות אחוזים. האלימות. יש תסכול פנימי שהולך וגובר. סמים בהיקפים אדירים, שכרות בהיקפים אדירים. הם מנסים לברוח. ככה מנתחים אנתרופולוגים, לא דתיים. מה שקורה לחברה, שבשם החופש איבדה את עצמה לדעת, ושכחה את מה מממשים פה, בעצם נהייתה עבד של כל מה שחוץ לזה. נקריא ממש מקור אחרון, מקור מספר 20, ובזה נסיים. ציטוט מתוך דברי דוקטור גדי טאוב, מספרו המרד השפוף, שאני אוהב לצטט אותו. הוא אדם חילוני, לא קשור דתי בכלל. אדם חילוני. כולם יש לנו ניצוץ, אבל... והוא פשוט מה שיפה זה שהוא אמיתי. והוא מעורה בצורה שאתם לא מדמיינים בכלל בתרבות. תקראו את הספר, שלא תראו עד כמה הוא מעורה. הוא לא בא מבחוץ בכלל. ויש לו יכולת ניתוח מדהימה. אדם מיוחד. אז יש אני צריך לקרוא שם, יש לו פרקים שעוסקים במצב הנוער, בגיל ההתבגרות, יש לו ניתוחים מדהימים מסביב ממש לעניין הזה. אז בואו נקרא רק את מה ששמתי פה, ויש כל כך הרבה מה לראות שם בעניין הזה. אומר דוקטור גדי טאוב, רואים? יש לכולם? כן, מקור 20. מה זה? לא, אנחנו קוראים את זה ככה, מה? המנצח שם, לא? לא, תראה, תראה איזה מעניין, תגיד לי למה לא שמתי עוד. זה ממש מעניין פה כל שורה. המרכזיות של ההגשמה העצמית בנוסח האמריקאי, בעצם תרבות המערב. אם במובן היפי, אם במובן של ילדי הפרחים, בוא ניכנס עכשיו, ההתמקדות, שימו לב עכשיו, מתאר כאן עכשיו, איזושהי צורת חשיבה והתנהלות של האמריקאים, שבעצם זה גם נכון, אני אגיד, לאזור המרכז אצלנו, ככל שאתה יותר חילוני, אז התיאורים האלה זה חלק מתפיסת העולם. תראו את התיאור מתאר. ההתמקדות בילד שבתוכנו או אובססיית הבריאות, כלומר לאכול בריא, הכושר הגופני והפסיכואנליזה, לא ניכנס לזה, שאמריקה מוצפת בהם. הצורך ללמוד לקבל את עצמך, לרזות, להפסיק לעשן, לחייך. למצב את הפוטנציאל היצירתי, או הרגשי, או הפיזי, להילחם בקמטים, להוריד את החומציות בפה,
להשתזף ללא קרינה, לשדר ביטחון עצמי, לדעת לתקשר, להיות מחובר, ללמוד לבכות, לא לשכוח לומר שאתה אוהב, להיות אסרטיבי, לעשות מדיטציה ולעשות ג'וגינג. זה מאוד מאפיין מי שקצת מכיר את ההוויה החילונית. כל אלה יותר משהם עדות לשחרור חדש, תגיד זה שיא השחרור, הם עדות למצוקה חדשה. עליית תרבות העצמי באופן אובססיבי, כמו שהוא תיאר פה עכשיו, אובססיבי להיות עצמי, באופן אובססיבי לממש את עצמי. הכל כאן ברבדים החיצוניים כמובן, ללמוד לבכות, להיות אסרטיבי, להיות לדעת להתרגש, ג'וגינג, דוג לבריאות שלי. אתה רואה שהחברה באופן אובססיבי עוסקת במימוש בחלקים החיצוניים האלה של האדם. זה אומר, עליית תרבות העצמי, סבור לאש, איזה אחד, היא תוצאה של ייאוש קשה, של תחושת ריק וחוסר משמעות, שמביאה איתה הכניסה של המסגרות הקושרות את האדם לטוב ורק, כמובן, נפילת הערכים, פלורליזם, זה משהו רחב וגדול יותר ממנו עצמו. זוהי תגובתנו לאובדן תחושת הסדר והמשמעות. כאשר אנחנו מאבדים את ההרגשה שיש משמעות למעשה האנושי מעבר לכאן ולעכשיו, כאשר האדם הופך בעיני עצמו לבדיד, וכאשר העולם סביבו נתפס לא כרצף, אלא כאיש סדר אקראי של מקטעים, אין לו אלא לפנות פנימה, להגשים את כל מה שיאפשר לו קטע הזמן שבו הוא חי. והמגבלות הפיזיות של גופו, הרעיון שצריך לחיות את הרגע, לא לתת לזיכרונות, כלומר לעבר, או לתוכניות, כלומר לעתיד, להפריע לספונטניות הקיום. וביסודות תוצאה של התחושה שעליה מדבר קסטל בלום, אובדן האמון בעצם האפשרות להניח משהו יציב. זאת מין אסטרטגיה של ניצול זמן, שמתאימה לתחושה שהזמן נוזל במהירות. זה משהו שאדם עשוי לעשות לפני שהוא יוצא למקום שלא ברור אם יחזור ממנו, לכן הרצון שלו להיקשר באמצעות התחייבויות, כן, אנשים לא רוצים להתחתן היום, ואם כן, אולי לא כל כך להביא ילדים, לא כל כך הרבה, אנשים פוחדים ממחויבות. למה? על פי לאש זה עדות להתפוררות הביטחון ולא מאבק על חירות חדשה. אנשים אומרים, אני חופשי, אני לא רוצה להתחתן עכשיו, לא מתאים לי, זה מה שהחלטתי, זה מה שאני חושב שטוב לי. רווק עד גיל 37, עד גיל 40, אין לה שום בעיה עם זה, מה? אני חופשי, מה אני צריך מחויבות? אני אתן לעשות מה שמתאים לי, אני כל פעם ככה, אני פעם פה, פעם שם, פעם איתה, פעם עם האם, מה אני צריך? מה אני צריך את זה? הוא מציג את זה כאילו שהוא בן חורין, חופש, אבל באמת הוא טוען כאן, יש לו פחד אינסופי ממחויבות, כי אין לו מושג איך מנהלים חיים שיש בהם משמעות. אז הוא משעבד את עצמו לרגע הזה, הוא לא חושב שהוא מסוגל לחיות חיים של מחויבות, של משמעות. אז הוא מנציח את הרגע, את ההנאה שלה כאן ועכשיו. שהוא לא יודע איך אפשר לנהל חיים שיש להם משמעות, שיש להם עומק יותר גדול מאשר כאן ועכשיו. לכן גם, תראה, זה גם קשור לאיחור גיל ההתבגרות. אנשים לא רוצים להתבגר בגלל זה. עד גיל 30 הם עוד מסתובבים בעולם, חושבים שהם בני 12. אנשים היום הכל מתאחד. מפני שהתחייבות הולכת ונתפסת יותר ויותר כמכשול, כמעמסה על היחיד, כהגבלה על החופש שלו. ומה שתבטיח לו את הקשר לעתיד ייצור יותר משהי כוח, אדם נזקק לתחושת מחויבות לילדיו, למשפחתו, לחברה שסביבו, כדי להרגיש שיש לו המשך. כדי להפיג את תחושת הבדידות היסודית שיש לו מעצם אותו בן תמותה. כלומר, אדם חייב משמעות, חייב מחויבות. מי שבורח מזה הוא אומר, הוא בבעיה. הרדיפה אחרי פן ואקסיינטמנט, החיפוש המתמיד אחר גירויים חזקים, היא פרי של אובדן האמון ברגשות היותר יציבים, שמולידה מחויבות. שמתם לב מה זה? עצם זה שאנשים מחפשים ריגושים חזקים ביותר, בכל מיני ספורט אתגרי, וכל תרבות הקליפ, ומוזיקת הדיסקוטק ששוברת את כל הרציונליות ומושכת כל איזה גירוי חזק, או סמים, או שחרות, איבוד שליטה. אנשים רוצים גירוי חזק. למה? כי הם לא מאמינים שאפשר לייצר רגש קבוע של שמחה, שזה בדרך כלל נולד על ידי מחויבות שאדם לוקח לעצמו.
אם זה משפחה, אם זה ילדים, אם זה ערכים. אנשים לא מספיק מאמינים שאפשר לייצר שמחה ורגש יותר עמוק בדרכים אחרות. אז הם מכורים לרגשות חזקים, וזה מה שהם מחפשים, כי אין להם משהו אחר. הם עדות לתחושה דוחקת שהרגע עכשיו והכאן הוא כל מה שיש. עכשיו תראו, מנקודת המבט הזאת נראית ההתבגרות וההתברגנות, כלומר כבר משפחה, ילדים, זה נראה סוף הנאורים, זה אסון, לפי תפיסת העולם הזאת. כי אם העושר הוא מה שהפרסומות של קוקה קולה אומרות עליו, אז הרגע שבו נפסיק לנסוע על רולר בליידס וללבוש לייקרה, לא יודע מה זה, להשפריץ אחד על השני מים בגרז כיבוי אש ולהיות מקסימים ומקסימות, הוא גם בעצם סוג של סוף. אם הפסגה היא דוגמנית בת 17, אז כל מה שאחרי אופי הנאורים רק היא ירידה לכיוון הסוף. משפחה, ילדים, עבודה, הכל זה נראה כפרישה ארוכה ומשמימה, כחיים של אנשים שהם בעצם עם בני אדם בדימוס. וכל ממצא הגשמה עצמית של האנשים שטבועים בעצמי, אינם אלא מערכה נואשת בקרב הזה, שפוחדים מהמחויבות, מאחריות, קרב שנידון לכישלון נגד הזמן. כן, וכולי. בואו נדלג קצת. אבל מי שבחרו, רואים בציטוט הבא, אבל מי שבחרו להתעלם מן הפוליטיקה, כן, כי התרכזו בעצמה. בספרות, בתרבות, בעיתונות, שילמו מחיר כבד. הדור הצעיר יותר שהתרחק מכל נגיעה בפוליטי, נשאר במובן מסוים דור שפוף, דור חסר. אין לטעות בצבעוניות של המקומונים. כל העיתונים, כל המעריב לנוער, כל הצחוקים, כל הזה. הוא אומר, אל תטעו. מאחורי כל זה מסתתר ייאוש גדול. ייאוש של מי שוויתרו על האפשרות לעצב את עתידם. המועדון החדש מספק, המועדון, כמו הקליפ, שזה הכל רץ בטיל, תמונות, תלת, כל הכיוונים, מתקיף אותך. כמו הקליפ והסקליפ,